מה קורה? אז כמו שאורי שמר, אני מיכאל, או הידוע בכינויו סוודר, ואני הולך לדבר איתכם על פרויקט שקראנו לו Mortal Kombat Punching Dummy. לפני זה צריך קצת להבין מאיפה הרעיון בא, כי הרבה פעמים שואלים את זה, אז בעיקרון אני חגורה חומה בקארטה, אני מתכנת, אני נורא אוהב לשחק משחקים, כמו שכל שאר הדברים האלה גם אומרים, בעיקר משחקים כאלה אימרסיביים, למשל DDR, למשל המשחקים האלה שבהם יורים על זומבים ודברים כאלה בארקיידים, ויום אחד כששיחקתי עם חבריי DDR, Dance Dance Revolution, שרק שאלה, מי פה יודע מה זה DDR? כי כל פעם שכאילו העברתי את המצגת הזאת, אנשים אמרו לי, תגיד מה זה DDR, כאילו, אנשים לא יודעים, וזה נכון, מסתבר שאנשים לא יודעים, זה לגמרי בסדר, אני עוד שנייה אגיד את זה. הרעיון היה לקחת את השטיחון הזה, שטיחון DDR זה בעצם הדבר הזה, שרוקדים עליו, יש לו סנסורים שמרגישים את המשקל שלכם. הרעיון היה לקחת את זה, לשים את זה על שק אגרוף, וככה לשחק משחקי מכות כמו Mortal Kombat, שזה משחק מכות כזה. באמת, חשבתי עליו מתישהו, שמתי אותו במחברת רעיונות, ובסוף הגיע הזמן של גיקון, וחשבתי, אוקיי, זה יכול להיות פרויקט טוב, יש בו סיבוך, יש בו כל מיני דברים, ובאמת, התחלתי להריץ את זה, דבר ראשון דיברתי עם חבר בשם אלכס ז'ניצקי, שגם לא נמצא פה, וחשבנו על להתחיל לאסוף צוות, ובאמת הגענו לפריקון, שזה עונה לשאלה איך מוצאים צוות, אז זה פשוט כנס לפני הכנס, אחד מהם כבר קרה, אחד מהם יקרה עוד שבועיים נראה לי, שבו אתה עולה, כמו עכשיו, אומר, הנה הפרויקט שלי, הוא סאקי גרוף שמשחקים איתו מורטל קומבט, ואז אנשים יכולים לבוא, לדבר איתך, להתעניין, ובאמת שני אנשים התעניינו, אלכס קוגן שנמצא פה, ובעצם לא ראיתי אותו מאז הפרויקט, אז אני מאוד שמח. כאילו, אני לא יודע אם אמרתי, אבל זה מגיקון שלפני 5 שנים, אותו הגיקון עם ההוגו, אז הוא היה אחראי אלקטרוניקה, ועשה עבודה מדהימה, ועוד מישהי בשם ביאנה שגם לא נמצאת, שהייתה אחראית על התחפושות. אז הדבר הראשון שעושים זה מנסים לעשות תוכנית ולמצוא את כל הדברים שצריכים. אז אובייסלי הדבר הראשון שהם צריכים זה סאקי גרוף, וכתבתי פוסט בקבוצה של של גיקון, ואילן, אחד מהמרגנים, אמר, כן, יש לי בובת אגרוף, אנחנו לא משתמשים בה, תבואו לקחת. אז אלכס ואלכס באו לקחת אותה וקיבלו דוח בדרך, אבל סבבה. נראה לי שבסוף גיקון החזירו לנו עליו כסף. דידי ארמץ, השטיחונים האלה שהראיתי קודם מחברים, פרויקטור כדי להקרין את המשחק כדי שתראה אותו, כי אם זה על מסך קטן של לפטופ אתה לא תראה אותו, אז לקחתי מהעבודה. הרבה סנסורים ודברים כאלה קנינו, הזמנו, נסעתי לפתח תקווה לאיזה חנות קיקיונית כדי לקנות את הסנסורים, ומצאנו ברחוב עוד בובת תצוגה שממנה אתם תראו עשינו עוד זה. אז זה בוב, זה הפאנצ'ין דאמין, עוד מעט אתם תראו מה עשינו ממנו. ובאמת התחלנו לתכנן את הפרויקט, לשחק קצת עם הסנסורים, לשחק קצת עם ה-DDR, והחלק שאני מאוד אוהב זה לחשוב על stretch goals, כי בסוף אני אוהב להתחיל עם משהו שיש לו סיכוי לעבוד, ואז לחשוב על דברים מגניבים הלאה. למשל, שהבובה תרביץ לך חזרה, כמו הדמות של המורטל קומבט, זה מסוכן לשני הצדדים. מולטיפלייר, הבאנו משקפי VR שחשבנו שנעשה איתה משהו. אני מניח שאתם יכולים לחש מה מפה אשכרה עבד. אז זה היה הניסוי שלי בבית, הנה המורטל קומבט, הנה השטיח DDR, הצלחתי לגרום לשניהם לעבוד, זה בערך כל ההכנות שעשינו מעבר ללקנות דברים. ואז הגיע הזמן של גיקון, ופה יש טיפ ראשון למי שפה מתכוון לבוא, המיקום הוא מאוד חשוב, אוקיי? גיקון, יש את הצד המערבי שלו, שהשמש שוקעת, ממש חם שם, אז תתפסו משהו בצד, כן, האנשים פה שהיו בגיקון יודעים על מה אני מדבר, תפסו את השוחיות ליד המסגן, אחרת זה מה שיקרה לכם, זה מה שיקרה לכם. זה מה שיקרה לכם. אתם תהיו בפנים, הבובה, אין מספיק מקום, תהיה בחוץ בשמש, ויש לי פה קרש עם, שאני השתמשתי בו כדי לתת מכות לבובה, לראות שהחיישנים עובדים. ומישהו גם, נראה, ענבר גם הזכיר שבאותה השנה היה גשם. אז כן, ירד על הבובה גשם, וזה הרס לנו ארדואינו אחד. בעצם זה היה ארדואינו היחיד שהיה לנו גם, אבל
כאילו בסוף הצלחנו להציל הרבה מהאלקטרוניקה, אבל ארדואינו מת, והכנסנו את כל הבובות האלה שהיו ממש כבדות, דרך אגב, פנימה. כאילו הן היו מלאות בחול, כי אתה נותן מכה, אתה לא רוצה שהבובה תיפול. אז מישהו, נראה לי בחור בשם צביקה מרקפלד, השאיר לנו ארדואינו, התפסנו תושבת כזאת, זה גם אחד מהדברים הנחמדים האלה בגיקון, תמיד יש אנשים שמוכנים לעזור, תמיד יש אנשים שיש להם אקסטרה ציוד, ובאים כזה עם ארגזים מלאים, ואז אתה כזה בתור מישהו שלא ממש יודע אלקטרוניקה, יכול כזה לעזר בהם. אז הנה תמונת קלוז-אפ של בעצם האלקטרוניקה. האם אני יכול להסביר לכם את זה עכשיו, כאילו חמש שנים אחרי? בכלל לא. אבל יש שם ארדואינו, זה כאילו רואים ברקע. גם רואים כאילו את הקופסה הירוקה, הכחולה טורקיז שלו, אז היה ארדואינו, אז תפחדו. היינו צריכים לעבוד עם הסנסור הזה. עכשיו, הסנסור הזה, הוא נקרא סנסור פיאזו-אלקטריק, הוא עושה לנו הרבה מאוד בעיות. דבר ראשון, לפחות אני... כן, אנחנו עוד שנדבר על זה. לפחות אני הייתי ממש נו באלקטרוניקה, לא הבנתי איך הוא עובד, לא הבנו איך לגרום לו לעבוד, הוא מאוד סנסיטיב, אבל אנשים כמו אוריש ואינבר ועוד אנשים שדיברנו, סוף עזרו לו להבין שמה שהיה חסר לנו זה בעצם נגד. ואחרי ששמנו נגד, זה יחסית התחיל לעבוד. לפני זה פשוט נתנו ערכים רנדומליים, כי זה סנסור שהוא מאוד רגיש וכו. ועוד משהו ש... קצת לא חשבנו עליו, הסנסור הזה הוא מאוד שביר, ולבובה שאתה מרביץ לה זה אולי לא רעיון טוב, אז התחלנו לנסות לתקן את זה בדרכים יצירתיות, כמו לשים פאקטים של סוכר כאלה, הדבקנו על החיישן, כדי שכשאתה נותן מכה זה כאילו יהיה יותר רך אולי, שמנו ספוג, שמנו כל מיני דברים, ואז עשינו בעצם את אותו הדבר פעם שנייה, הנה תמונה שלו, של אלכס לפני חמש שנים. ואתם רואים שכל האלקטרוניקה כאילו יוצאת פנימה ממה שעטפנו אותו כדי שהבובה הזאת תהיה רכה, כי היא עשויה מפלסטיק, כאילו אתה לא רוצה להרביץ לזה. ועשינו לה גם ניתוח אף, כי גם זה לא משהו שאתה רוצה להרביץ לו. קראנו הבובה השנייה פיפי. אז... מה בעצם מחברים את כל הדברים האלה שאמרתי ביחד? דבר ראשון, היו רק אזורים מסוימים שהיית יכול להרביץ להם על הבובה. האזורים האלה היו מכוסים בספוג אפור, וזה בעצם מה שניסית לכוון אליו, לא כל הבובה הייתה זה. אז אתה נותן מכה בספוג הזה, זה עובר דרך הפקטות סוכר שגנבנו מעמדות קפה, פוגע בחיישן הפיאזו-אלקטרי, ואז ברזיסטור, כמו שאמרתי. זה כאילו, הכל מתחבר לארדואינו, שפשוט היה מחובר ב-USB למחשב שלי, לא היה שם כאילו שום רכיב חכם באמצע, זה היה מעביר את כל הקריאות והדברים, והיה לי פייתון סקריפט יחסית פשוט, שכאילו, אני אומר יחסית פשוט כי הקוד היה פשוט, לגרום לו לעבוד היה קשה, והוא בעצם יודע לשלוח בעזרת ספרייה שנקראת אוטו-איט פקודות למורטל קומבט, המשחק שגם רץ על המחשב שלי. כל זה היה מחובר לפרוג'קטור שכאילו בעצם הראה לך את המשחק ובעצם יכולת לבעוט ולעשות לבעוט. וגם לבובה היו לדים שמראים לך עוד פידבק שפגעת באמת במקום הנכון. אנחנו נראה את זה עוד שנייה בסרט. וגם, כמו שאמרתי, השתמשנו בשטיח DDR בסוף, לא כדי להבין איפה פגעת, בשביל זה כאילו היה התוכנית המקורית, אבל בסוף אשכרה השתמשנו בזה כדי לזוז, כלומר יכולת לזוז קדימה או אחורה במשחק ולקפוץ, וגם כאילו זה היה מחובר למחשב שלי, ושוב, דיבר עם אותו הסקריפט ומורטל קומבט, ככה זה נראה, זה היה כל הפרויקט וה... דברים, המורטל קומבט היה מוקרן ממקרן, הנה הבובה בצד כזה ואני באקשן פוז, זה אפילו יותר טוב, כנראה התמונה הכי טובה שנשארה לי מהפרויקט הזה, ופה אתם גם רואים שהוא לבוש כמו סקורפיון, זה בעצם היה התחפושת שלו, למרות שבסוף הדמות ששיחקת היא סקורפיון, אז כאילו זה לא היה הכי מסונכרן, אבל זה נראה טוב.
סבבה, אז המשכנו לעבוד ולעבוד ולעבוד, גרמנו כאילו לסנסורים לעבוד, לקוד לעבוד עם הסנסורים, הוספתי קומבואים, כי כמובן חייבים, וניסיתי, אתה לא יכול מספיק מהר לתת מכות כאילו, כמו שצריך במשחק כדי לעשות את הקומבו של הדמות, אז היה את הקומבו של Get Over Here, שפשוט הזרקתי מדי פעם לקוד כדי שלא יהיה משעמם. הוספנו באמת את ה-DDR שתוכל לשלוט איתו, הוספנו מולטיפלייר, אבל מה, נגמרו לי הפורטים במחשב של ה-USB, וכל דבר כזה, ארדואינו, DDR, מתחבר ל-USB, ולא משנה כמה האבים ודברים כאלה ניסיתי להשתמש, זה לא בדיוק עבד, אז לצערי אחד מהכישלונות היה שאו שיכולת לשחק סינגל פלייר עם תנועה, או שהיית צריך לשחק, שיחקת מולטיפלייר, אבל מישהו אחר היה צריך לשלוט בתנועה, אז הנה הלדים כשהם זוהרים והבובה במלוא תפארתה, אתם יכולים לראות בצד את האפור שאתה צריך לנסות לפגוע בו, שמנו מדבקות כיפיות כאלה על כל, על כל המקומות שבהם זה אשכרה יעבוד, והנה הווידאו היחיד שיש באיכות נפלאה ומדהימה. עכשיו אתם יכולים לראות ברקע את ביאנה מרביצה לפיפי, מקדימה יש פה את לירון, הדוגמנית שעוד שנייה תעלה, שמרביצה לבובה העיקרית, ומה שלא רואים פה זה את אלכס מזיז אותן אחת לקראת השנייה, כי אחרי כל מכה הדמות שלך זזה אחורה, וכמו שאמרתי, לא היה לי מספיק פורטים של USB כדי להזיז אותם אחד כלפי השני, אז מישהו היה אשכרה צריך לשבת ולהזיז אותם ביחד, אני מקווה שזה לא נקרא לרמות. ואתם יכולים לראות שם בזווית כזה את השטיח DDR למקרה שמישהו היה רוצה באמת לשחק את הסינגל פלייר, חוץ מזה שזה גם נראה מגניב כאילו. אחד מהטיפים האחרונים שאני אגיד, באותה שנה זה היה בספטמבר 18, 19, 20, כפי שאתם רואים זה הגוגל פוטוס שלי, אוקיי? אין לי אפילו תמונה אחת מהאירוע, אוקיי? מאז למדנו ואנחנו מצלמים עשרות תמונות, אבל כל התמונות פה הגיעו או מהצלם הראשי של האירוע, שזה טל שמסתובב ומצלם, טל דויק היה אז, או מכל מיני דברים רנדומליים שהצלחתי למצוא מפוסטים של אנשים בפייסבוק ובמדיום וכל מיני דברים כאלה, אז תצלמו דברים, אחרת אתם תצטרכו להראות וידאוים שנראים כאילו הם על תפוח אדמה. זהו, אז הסיכום, זה עבד קצת, הרוב, חלק, עבד די טוב אפילו, אפשר היה לשחק. אחד מהדברים שקורים בסוף גיקון, באמת, א', אתם מותשים, כי לא ישנתם ביומיים האחרונים, כי ניסיתם לבנות את הפרויקט, אבל דבר שני, בעצם מביאים חברים, ילדים, משפחה, כל מיני דברים למה שנקרא הסיום, שזה בעצם הצגה של הפרויקטים. ושם אתם בעצם, זה כזה כמו סיינס פייר בסרטים וזרועות אמריקאיות, לכל אחד יש שולחן כזה, כל אחד מראה את הפרויקט, נותן לאנשים לשחק, ואנשים ממש נהנו לעשות את הדבר הזה. היה סופש מאוד כיפי, ופרויקט שאני עדיין מאוד אוהב, חוץ מהעובדה שאין דוקומנטציה מספיק אליו. זהו, זה האנשים, ביאנה, סוודר, בוב פיפי, אלכס קוגן, חבר'ה. זהו, יש לי דקה לשאלות. יש לזה הסוף, כן. שאלה טובה, אחת מהבובות אלכס לקח, נראה לי שהוא מאז נתן אותה, ואת פיפי זרקנו לפח, היא הייתה ממש לא שימושית, כאילו, לא בקטע רע, אבל אפילו בתמונה הזאת אתם רואים, דבר ראשון חיסינו אותה בכאילו שטיח יוגה, כי אחרת כאילו זה היה כואב, ובית בנינו לה מין כאילו, אלכס ז'יטניצקי בנה מעץ את הדבר הזה, כדי שהיא לא טיפול, כי לא היה לה רגליים דרך, והדבר הזה נשבר לחלוטין. האלקטרוניקה הייתה אצלי במגירת אלקטרוניקה הרבה זמן, אבל נראה לי זרקתי אותה מאז, או שפירקתי כאילו את החלקים וזרקתי את הרוב. זה אחד הדברים שאולי גם בגיקון, באמת, אנשים לרוב לא ממשיכים, אין הרבה יותר מדי דוקומנטציה, זה משהו כזה שנשאר שם, חוץ מכמה דברים שעוד מעט נדבר עליהם, אז בגלל זה שנה הבאה יש איזו תוכנית כן לנסות להחיות כל מיני פרויקטי גיקון. ג'לוט? לא? מגניב.
ולפני שנעבור ללירון, בוא, לאן אתה הולך? מגיע לך גם ציפור כזאת חמודה, לוגו של המיטאפ, תודה רבה.